stop the music. בכפר הדרדסים. כל יום הוא מסיבה. לכל דרדס יש תפקיד, כמו רגזני. אני שונא שיהיה לי תפקיד. משפיען. מה המצב עולם? משדר בלייב מכפר הדרדסים. ואני, הדרדסית הכי קולית מכולם. ככה עושים את זה, בנים. בכפר הדרדסים לא יכול לקרות שום דבר רע. רואים את זה? דרדסים, תקשיבו לי! החיים שלכם בסכנה נוראית! כפר הדרדסים לא בטוח יותר! לכו לעולם האמיתי! אומייגאד, לקחו לנו את דרדס סבא! אנחנו חייבים לגלות מי עושה את זה! בואי נלך להציל את אבא. פשוט נדרדס אותם! השנה... איפה אנחנו? בפריז! תנו לי לנחש, דרדסה בצרות. מי אתה כאילו? אני אח של דרדסה קוראים לי קן. תסלחו לי, בדיוק עשיתי פילינג לאורפנים שלי. אין לי זמן לטפל בעצמי. יש לו כאנרגיה טובה. רעים חדשים. גרגמל ואחיו רזמל לקחו את דרדסה בה. התגעגעתי אליך, אחי התינוק. לא קיבלת את האימייל שלי? לא. חסמתי אותך. למה? נמאס לי לראות תמונות של החתול שלך. הרפתקה חדשה. מה זה המקום הזה? חברים חדשים. היי, דרדסים, בואו אחרינו, בואו נראה לעולם האמיתי מה אנחנו שווים. אני חושב שנרדסתי במכנסיים! זה הזמן לגלות מהו דרדס באמת. אוקיי, זאת התוכנית. נתגנב לטירה ונציל את כולם. את אוכלת לי את כל הצ'יפס! אני בלחץ, אוקיי? דרדסים. בקרוב בקולנוע.